Israeli parents have little choice but to see their children leave home to defend the country and pray for their safe return. Tragically, Nicole received the phone call, every mother's worst nightmare. Her son joined the army a healthy, happy, active 18-year-old. He returned unrecognizable, barely alive, each day a battle to survive. אופיר היה ילד מאוד מאוד מיוחד. אמרו לי כל פעם, הוא לא רק חכם הבן שלך, הוא נבון. אבל הכל השתנה. July 31st, 2014, just hours before a ceasefire brought Operation Protective Edge to an end. One single missile in Gaza would change Ophir's life and his very existence forever. בחדשות דיווחו שהייתה תקרית קשה מאוד, שנהרגו 5 חיילים, שנפצעו 12. ואז אמרתי, אולי אופיר שם. 12 בלילה, דפיקות, מה זה חזקות חזקות, וצלצולים בדלת. פתחתי את הדלת, והם אומרים לי, אנחנו חושבים שאופיר נפצע. לא הצלחנו לזהות, והוא כבר בניתוח, ואת צריכה להתלבש מהר ולבוא איתנו. הכניסו את אופיר לניתוח ב-9 בלילה, רק ב-7 הסתיים הניתוח. מאוד כעסתי עליה. איך אפשר לנתח מישהו שכל המוח שלו נפצע? איזה מין חיים יהיו לו? העדפתי שהוא לא יחיה. ואז היו ימים מאוד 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 קשים, שאופיר היה בין החיים למוות. באותם רגעים אמרתי לאופיר, תישאר שם, אל תחזור. אתה חוזר למשהו כל כך קשה. אני אמא שלך, אני מוותרת עליך, אופיר. For 3 years, Nicole has waged her own often isolated battle for Ophir's rehabilitation. With almost superhuman determination and dedication, she has enabled the boy she almost gave up on to express love once again. אנחנו כל יום מגלים דברים חדשים, כי כל יום הוא מסוגל יותר לתקשר. הייתי כל כך משוכנעת במשך חודשים על גבי חודשים שהייתי מעדיפה שאופיר ילך לעולמו. אז היום אני יודעת שאני מאוד שמחה שאופיר היה עקשן כל כך ושהוא הגיע לאן שהוא הגיע. אני גאה שיש לי ילד כזה. Immersed in a long, brave, and lonely fight to overcome Ophir's injuries, things finally began to change. Discovering Belev Echad has been a lifeline for both Nicole and Ophir. עמותה בלב אחד זה הלב. פה יש עמותה שהיא נמצאת מאחורי גבי, ואני יודעת שהם הכתובת. בזכות העמותה הצלחנו לקנות בית לאופיר. אתמול חתמנו על החוזה. מה יותר גדול מזה, תגידו לי? הם פשוט כמו משענת בשבילנו, כל הזמן איתי. אני מאחלת לאופיר שהוא יצליח להביע את עצמו ולמצוא בת זוג. אופיר כולו לב, עמותה בלב אחד, אופיר כולו לב, מתחבר כל כך יפה, כמו פאזל.